הוא בדרך לצאת מפה. עכשיו שוב, כלל אצבע בכל ה... בהרבה מהטופ פוזישן סייד, מאם, חצי גב. מי ששולט ביותר מהגוף, במרחק בין הכתפיים לבטן, מנצח. עכשיו פוזיציה שלו, הוא שולט בכל הבטן שלי. עכשיו זה שלי. הגוף שלי חופשי, הגוף שלו נמוך, אני שולט ביותר גוף שלו. אני רוצה להגיע לפה. אז הוא הפך את הפוזיציה שלו בחצי גב, הוא בדרך החוצה. עוד שנייה הוא מופיע את הרגל, ולא, אז אני מנסה כמה שניות ללחוץ עם הרגל למטה, אני שם את האמה שלי לאורך חוט שדרה שלו, ואני לא מנסה לדחוף אותו כמו שנדחוף חוצים. אני רוצה להתרומם על היד, זה הבסיס שלי. כן, כל המשקל יהיה על העקב הזה ועל היד פה, ואני מוציא את עצמי החוצה. עכשיו אני צריך להישאר למעלה. אם הוא משאיר את הבסיס שלו ככה הפוך, יש לי פה סוויפ קאט, הוא פשוט דוחף אליו. עכשיו הוא מגיע כמעט לאותה פוזיציה, אז אל תנו פה, אני עושה בדיוק אותו דבר. אז איך שהגעתי לכאן, אני רוצה לשלול בפנים, ונסיים לחצי, וכמה יותר מהר, אני רוצה לקחת את הרוף, לא תמיד זה ילך. אוקטופוס זה מוצא אחרון, זה חצי גב פחות חזק בעיניי מחצי גב אחרים, כן? אבל זה נגיד פוזיציה שאין לי ברירה שם. סתם חצי, לא הייתי לוקח בכיף. אבל לפעמים... אז שוב, פעם אחת, הוא בחצי שלי, הוא הפך בסיס, הוא בדרך החוצה. אמר לו את כל החוט שדרה שלו, מרפק שני, למזרון, אני דוחף את עצמי החוצה. כן. ומפה הוא משאולה הפך בסיס, מה שהרבה אנשים עשו, אני עושה גשר לתוכו. בום, איך שנחתנו, הוא היה יוצא לכיוון הפנים, שולט את בו, אני מחזיר אותו לחצי, או כל דבר אחר שיצא. אל תיתנו לו, לעשות אותו דבר. אנחנו לא רוצים להתחיל להפוך אוטובוס. אחד, שתיים.